Alors, Shalom, bonjour. מתחילים השיעור של האותיות של אש. זה יהיה שיעור שני. אנחנו נתאר את האותיות היום, שני, שלישי ורביעי. אם נספיק חמישי. רק האותיות. Alors, on va commencer aujourd'hui le shiur, le cours sur les lettres de feu, et on va essayer aujourd'hui de brosser les lettres 2, 3 et 4, et si on a le temps, 5. Voilà. Alors, bien sûr, la lettre de feu numéro 2 est liée au Netiv appelé Netiv de la Chokhma, la deuxième sphira, Netiv de la Chokhma. האות שני של ה-32 אותיות האלו מחובר עם נתיב החוכמה שהוא ספירה שנית ב10 ספירות. באותיות של אש נקרא סוד, בעצם זה חוכמה סוד. אבל בעצם מבינים שסוד בצירוף שלו זה שין ותו, ויש וו באמצע. סת אומר משהו בסיסי, משהו יסודי. והוו זה יסוד של ששת ימי בראשית. זאת אומרת, משהו יסודי שנוגע במעשה בראשית. זה אנחנו הבנו שחוכמה בנה ביתה שבעה עמודיה, אז זאת אומרת שזה הסוד של החוכמה שבונה את הבסיס של הבניין העולם. עכשיו, חוכמה סוד הוא נתיב שני בנתיבות חוכמה, בנתיבות פלאות החוכמה, הוא נקרא שכל מזהיר. Alors bien sûr le deuxième netiv parmi les netivot olam, de merveilleux netivot de la sagesse du monde, est appelé sechel mazhir, l'intellect qui illumine et qui produit une lumière du Zohar en fait. והוא גם כמו הכתר דברייה, אפילו שהוא שייך לחוכמה. וזוהר ואחדות השוואה ומתנשא לכל הראש, והוא נקרא לפי בעלי הקבלה כבוד שני. Alors, le deuxième netiv qui est appelé Sechel Mazir, le Sechel qui produit la lumière illuminatrice du Zohar, est une couronne émanée de la Bria, du monde de Bria, du monde idéal, de la création idéale. Zohar Ve'Achdout et la lumière merveilleuse de l'unité qui est égale en tout point, ou Mitnasé les Cholerosh, et qui se place dans tous les points qui est le commencement de toute chose, hein, et qui porte toute chose dès le commencement, est appelé, d'après les maîtres de la Kabbale, Kavod Sheni, la deuxième gloire. Alors bien sûr, la relation ici avec ce netiv qui est appelé donc Sot, on va l'appeler Chokhma Sot, sagesse de Sot, ben Sot va bien avec
le fait de fonder un fondement d'une chose, ça veut dire fonder un fondement d'une chose, et c'est la sagesse qui est fondatrice, hein, et le Vav au milieu veut bien expliquer cette relation avec les 7 piliers qui sont reliés entre eux de la sagesse. Et là on trouve la clé extraordinaire, parce qu'il y a le Vav qui relie les 7 piliers de la sagesse entre eux. Parce que si Sin et Tav font 7, en fait 700, et le Vav au milieu, il les maintient en ardout, en unité, et il permet d'unifier ces 7 piliers fondements de la maison de la sagesse, et de faire par là régner par l'amour et l'unité cette sagesse dans le monde, dans l'univers. Alors on va maintenant essayer de rentrer un petit peu dans les significations des différents noms. Alors oui, je vous montre la lettre Sod, comment on l'a fait, vous voyez. Ça ressemble un petit peu au Capricorne dans l'astrologie, hein. Un petit peu la forme du Capricorne, qui est aussi liée à la sagesse, hein, quelque part. Alors là, avant de rentrer dans les Kinouïm de Keter, ou quelques-uns des Kinouïm de Keter, on va en prendre 3, hein, ça suffit, parce que sinon on n'en finit plus. Hein. Mais on va définir comment, ici on définit ce sentier-là, ce sentier. Alors, où, comment, et נתחיל לפרש את הנתיב הזה לפי הספר מסביר. פה. Alors, זה כמו טרמפולינה אנרגטית שהמעשה שלו הוא מביא את עצמכם כי הוא למה שאתם, כי הוא מחבר כל תנועה ותנועה שאתם עושים, זה ייחוד, זה נקרא ייחוד, עם הדייקנות ופרטיות של כל מעשה נעשה על פי החיבור עם האלוהות. לכן כשאתם מבקשים את הוויברציה של הנתיב הזה, אתם בעצם ישר נכנסים בפרוססוס, תהליך של התקדמות פוזיטיבית בתוככם. Alors, bien sûr, c'est un tremplin énergétique, hein, dont l'action vous propulse, en imprégnant chacun de vos gestes, de la justesse divine précise, hein, que vous obtenez grâce au Yichud, que vous pouvez faire grâce au Yichud en vous, hein, et lorsque vous vous concentrez, vous connectez avec cette vibration, vous mettez en route un processus d'évolution, en place un processus d'évolution positive en vous. מחובר עם שתי אותיות אחרות, גם, זה מוסיף ומחזק את הפריקנציה, את התדר הבסיסי של אותו האות, ונותן תפקיד, אפשר להגיד, יסודי להרמוניה בפרט פרטיות של כל דבר ואקשן. אקשן מעשה שאתם עושים. לכן כשהאות הזה מחובר עם שתי אותיות אחרות, זה מוסיף לו
הוא מתחבר עם הוא מתחבר עם התדר של השתי אותיות האחרות, אבל גם זה מוסיף לו הרמוניה ופרטיות בפרט כל מעשה בבחינה אלוהית. Alors je répète en français que quand il est associé à deux autres lettres, non seulement les deux autres lettres vont se mixer avec, mais ça va rajouter à la précision dans l'action précise divine que la personne se connecte pour son évolution. La reine saute, ou Chochma saute, ou הבסיס של כאילו נטיעת החוכמה בתוך עצמכם, וזה אחר כך עושה בתוככם את איך אומרים זה? הצמיחה של העלים והוויברציות של כל האנטנות של הנשמה, ובדרך שהוא הדרך שלכם, לפי הצדקות והתפקיד האלוהי שנתון לכל מעשה שייך לפרט של מי שמחובר הוא מחובר זמני עם האות הזה. Voilà, alors on va reprendre, bien sûr. Ainsi, Chochma Sot, le fondement de cette sagesse, devient le propulseur d'élévation vibratoire sur le chemin qui est le vôtre dans la justesse divine de vos actes. C'est-à-dire, il va donner vraiment la précision des précisions. Dans chaque action que vous allez faire, vous allez comprendre la relation qu'il y a avec chaque acte que vous faites, si vous mangez, si vous marchez, si vous dormez, si vous, quoi que vous fassiez dans chacun de vos actes, vous allez pouvoir vous connecter avec on pourrait dire les archétypes correspondants à chaque action dans le monde divin. Voilà, donc האות הזה מחבר עם הארכיטיפים שהם בקונקציה עם כל אחד ואחד מהמעשים שלכם. אם אתם אוכלים, אתם שותים, אתם פועלים, הולכים בדרך, אז כל מעשה יהיה מחובר ישר עם האנטנה הקוסמית שלו למעלה, ועל ידי החוכמה הזאת זה מחבר מה שלמעלה עם מה שאתם עושים כמעשה למטה. משהו נפלא, franchement quelque chose de magnifique et de merveilleux. C'est la réalisation parfaite de ce qu'on appellerait ce qui est en haut est comme ce qui est en bas et ce qui est en bas comme ce qui est en haut, c'est-à-dire c'est la réalisation parfaite de cet adage base de l'hermétisme, de la sagesse hermétique, qui veut connecter la chose essentielle dans les causes des causes et dans la cause, dans ces causes et les actions qui vont émaner de ces causes. Voilà. Et le tout uni dans la cause des causes qui est le créateur suprême, béni soit-il, voilà, qui est l'origine de toute sagesse. דיברתי בעברית עכשיו או בצרפתית? צרפתית. או, טוב, אני מבלבל בין השפות. Donc, כשמחברים כל מעשה, אם אנחנו הולכים בדרך, מחברים את זה עם ההליכה הקוסמית, עם אוכלים, עם היכולת שאנחנו
מוצאים בתוך הדברים שרומזים אנרגיות רוחניות שיש בתוך כל המאכל ומאכל. אז כל זה, כשמחברים עם הקשר עליון של כל דבר, אז זה עושה ממש ההתגשמות של הפתגם ההרמטי מהחוכמה ההרמטית מאוד עמוק הזה, שזה כל מה שלמעלה זה כמו מה שלמטה, וכל אפשר להגיד סיבות, והסיבת הסיבות שגורם כל הסיבות מתחברים באחדות עם התוצאות, ואז התוצאות הם מחוברים לסיבות שלהם הרוחניים, והכל מאוחד על ידי סיבת כל הסיבות. זה רומז בעצם האחדות של כל החוכמה וכל החוכמות, שאין פירוד בהם, כי כל הסיבות יוצאות מסיבת כל הסיבות. משהו נפלא, משהו נפלא ממש. alors, המסר של האות זה אל תפחד ואל תתייחס לפחדים שלך, תנצח את פחדים, אבל אתה יכול לנצח אותם רק אם אתה משאיר את המנטל. המנטל היא שנותן לנו לחזור ולחזור ולפלפל על כל דבר. זה הדבר שסותם אותנו ללכת מעבר לפחדים שלנו. והפחדים שלנו האלו הם מה שסותם לנו הדרך שקשה להגיע לחוכמה ולאחדות החוכמה. אם אתם חושבים על זה, זה עמוק, עמוק בכל המעמקים. Alors, bien sûr, le message de Chokhmah Sot, c'est affronte tes peurs, hein, ne te laisse pas prendre par elles, mais tu ne pourras pas les affronter par le mental, parce que le mental, surtout le mental inférieur, il va ressasser les peurs sans arrêt. Ces peurs vont être finalement des obstacles qui vont empêcher l'évolution vers le monde de la sagesse, de l'unité de la sagesse. ולכן אתה צריך לראות את המחסומים שיש בדרך, אובסטקל שיש בדרך, אתה צריך לראות את זה כמו משהו זמני לעבור עליהם עם ביטחון, לא רק עם אמונה, עם ביטחון. כי הנתיב הזה הוא הנתיב של הביטחון, וביטחון זה מעל אפילו האמונה. כמו באילן הספירות, מעל החסד, שזה שייך לאמונה. יש את החוכמה, החוכמה נותנת ביטחון. למה? היא כוח מה. כוח מה זה אומר הכוח של מהות של כל דבר. והכוח הזה, אין שום דבר יכול נגדו. כי השורש של הכוח הזה נמצא בנקודת האפס. למה? כי כתוב ככה, חוכמה מהעין מצא. זאת אומרת, המקום שפה שבא החוכמה זה מהעין, והעין הזה הוא הנקודת האפס, לפי הפיזיקה
קוונטית. אז לכן, הוא מה שנקרא הכוח החלש, שהוא בולע כל הכוחות. אז אם יש 28 כוחות כנגד הגמטריה של כוח, בסיסיים, 27 הם דרגות, וה-28 הוא הנקודת האפס. Alors, bien sûr, on te dit, ça sert à rien d'affronter tes peurs de front, tu dois puiser dans la volonté supérieure et l'assurance que Dieu te donne par la chokhma, par cette chokhma, qui est le koachma, la puissance du mal, la puissance de tout ce qui existe, hein, du pourquoi de chaque chose, et donc en te connectant avec cette force-là, tu vas aboutir finalement à te connecter avec des différents degrés de force, mais le plus fort de tous les degrés, c'est celui qu'on appelle un Nekudat Efes, c'est-à-dire la force zéro, c'est-à-dire le point zéro. Et ce point zéro, en physique moderne, physique quantique, donc on voit qu'en fait c'est la force faible dans lesquelles toutes les forces s'épuisent et auxquelles toutes les forces retournent finalement. Alors on va voir que dans le Bereshit, dans l'œuvre de création, c'est marqué Koach Ma'asa Vigid Le'amo. Ce Koach là, c'est le degré de révélation de la force faible. Nekudat Efes. Et ça veut dire que cette attitude, par la connaissance des 32 voies de la sagesse, dont on pourrait dire cette sphère de sagesse ou deuxième lettre, est censée ouvrir à la totalité des voies autres, hein, y compris celles qu'il y a à elle et les 30 qui viennent après elle, eh bien, en fait, c'est cette sagesse-là qui connecte avec la connaissance de toutes les dessous, si on pourrait dire, de la force quantique, de l'atome quantique, du monde quantique, de la vibration quantique. Et on sait que en fait, finalement, ça devient très poétique parce que ça devient un cantique des cantiques. Je fais un petit jeu de mots en français, bien que ça s'écrit pas pareil, mais enfin, c'est vrai, en fait, tout chante la gloire de Dieu. Alors voilà, donc, כשמוצאים את הכוח האמונה הזה בתוכנו ומעל האמונה אפילו הביטחון, בוטחים בכוח הזה שהוא כוח מה של החוכמה שיצא מהעין, והכוח הזה שגילה לעמו כדי לתת את החוכמת ללמד בית נתיבות הזה, שדווקא כל הלמד בית נתיבות על ידי הנתיב הזה השני, שהוא שייך לחוכמה, מגלה גם הנתיב שהיה קודם, לפניו, וגם מגלה את כל השאר הנתיבות, 30 שבאים אחריו. הוא מבטיח לקשר בין אחד שקדם לו, וה30 שבאים אחריו. וזה אפשר להגיד ככה, זה העתיד של הנתיב הזה. זה הנתיב שנותן את הפרספקטיבה לעתיד. זה פנטסטי. טוב, alors עכשיו, alors maintenant on va dire le mantra de Sot. Hein? Deleam. So Olé Olam Delam De Ban
yesh natelan. Voilà, alors cette vibration, הסברתי בצרפתית או בעברית לפני להגיד המנטרה? לפני עברית. בעברית, טוב. Donc cette vibration, heureusement que j'ai mon élève à côté qui me rappelle parce que je mélange les deux langues maintenant. C'est bon signe, mais bon. Alors voilà, bon, donc le mantra est très puissant, très vibrant, hein. Et bien sûr, comme je dis, c'est un hébreu kabbalistique, phonétique, extrêmement universel, qui dérive même de la tradition primordiale, hein, et donc qui rejaillit dans ce dor final, dans cette génération finale, en inspirant peut-être même les cerveaux à trouver ces choses-là, et en les connectant de façon à ce qu'ils puissent faire parvenir ces informations au monde. Voilà, alors donc, les Voilà, donc voilà, on a fini la lettre, la deuxième lettre, et bon, je pense que quand même ça va suffire pour aujourd'hui parce que אנחנו סיימנו את האות הראשון ואני חושב שזה אולי מספיק להיום, on continuera donc. Ah non, on n'a pas fini, excusez-moi, on a oublié de donner on a oublié de donner quelques kinouïm de la sphère de Chorma. Alors, שכחנו להגיד כמה כינויים של ספירת חוכמה. ספירת חוכמה שיהיו נתיב השני, שנקרא חוכמה סוד. Alors, אחד מהכינויים זה יא. יא רואים אותו הללויה, כשאומרים הללויה. כל היצירה, כל הבריאה, כולם באקסטזיה, נכנסים בתוך האחדות ושרים ומחברים מתחברים היין והיאנג והזכר והנקבה הקוסמי של כל דבר. אז זה כמו, אפשר להגיד, אקסטזיה רוחנית שנכנסים כל העולמות כשהם שרים ומודים לבורא עולם שהוא המארגן הכל. אפשר להגיד ככה שזה אקסטזיה הכי גדולה שיש. אז נקרא יא. יא מחבר היוד וההי, שזה רומז לשתי עולמות, עולם הזה ועולם הבא, עולם הבא ועולם הזה. ולכן כשעולם הבא בא אל עולם הזה באקסטזיה, כי הוא נכנס בתוך עולם הבא, אז הוא אומר Alléluia. Voilà, donc nous dirons qu'un des kinouïm de cette sphère de Chorma, c'est le kinouï Ya, Yud He, qui est le nom de Dieu, qu'on va retrouver dans l'expression très connue Alléluia, qui représente cette extase
devant laquelle tous les mondes et toutes les créatures se trouvent lorsqu'ils louent et glorifient leur créateur. Donc nous avons ici une association dans ce mot de Yah, nom de Yah, entre le Yud qui est le symbole du monde futur et le He qui est le symbole de ce monde, et la conjonction ensemble dans le sens de Yah, c'est-à-dire quand le futur vient vers le monde que nous sommes, nous, c'est ça qui va ouvrir le fameux Alléluia, c'est-à-dire cette extase cosmique devant laquelle le monde qui est nôtre va se transformer et entrer dans le monde futur avec toute son extase et renaître dedans, dans le royaume du monde futur. Et bien ça représente le Yah, la sagesse suprême. Il est appelé aussi Yesh. Yesh, c'est-à-dire, on connaît cette expression, Arolam, Nolad, Yesh Me'ain. Bon, le monde est venu à l'existence à partir du Yesh, c'est-à-dire, est venu en tant que Yesh, consistant en quelque chose, il y a quelque chose à partir d'un néant, qui est la sagesse elle-même, qui est appelée néant, Nekudat Efes ou point zéro en fait, vous voyez. אז נכון רואים ששם עוד אחד מהשמות כינויים של ספירת חוכמה הוא יש, והיש זה מזכיר לנו שהעולם בא יש מאין, זאת אומרת לא היה כלום לפני ופתאום מופיע משהו. המשהו שמופיע הוא יצא מאיפה? מהעין. העין אנחנו ראינו שזה שייך גם לחוכמה, זאת נתיב הזה נתיב שני, שזה סך הכל כמו הנקודת אפס, הכוח של הכוח שנמצא בתוך הנקודת אפס הזאת, זה נקודת אפס הזה, הזאת שנותנת פה הפרודוקט של כל מה שיש בעולם. אפשר להגיד ככה, אפילו הבינג בנג, שזה מה שאנחנו רואים מהאייסברג של כל העולמות שלא מופיעים, כי לא רואים אותם, הם בתדרים מקבילים, כולם יצאו מהיש, והיש הזה הוא מוליד גם הבינג בנג. הבינג בנג הוא מפץ הגדול. וואלה. אני לא נכנס בזה ביותר, יש הרבה עומק בזה. Alors, ce yesh, c'est donc ce yesh qui va engendrer le Big Bang cosmique, qui est une part de l'iceberg de tous les mondes qui existent, que certains on les voit, d'autres on les voit pas. Alors bien sûr, nous ce qu'on voit c'est ce qui a été fait par notre Big Bang dans le monde physique ou psychophysique dans lequel nous vivons, mais il y a des parties qui nous sont invisibles et qui échappent à nos sens. Alors on va voir encore deux autres mots, hein, est appelé Ratson, volonté. Alors que le premier netiv est appelé volonté suprême, hein, et celui-ci est appelé volonté. אז הנתיב הזה, עוד שם שיש לו, זה רצון. אז אם הנתיב הראשוני שאנחנו ראינו קודם, לט, כתר לט, נקרא רצון העליון, הנתיב הזה נקרא הרצון. הרצון הזה הוא פרטי לכל דבר, הוא גם עליון, אבל הוא עליון בפרטיות של כל דבר פרטי. שייך מכל נתיב ונתיב היוצא מהאילן. שהרצון העליון הוא הרצון הכללי והממש למעלה מכל הרצונות, שהוא גורם אפילו כל דבר וכל רצון שיוצא אחר כך לכל דברים פרטיים של כל דבר. נקרא גם עומק, רום, נקרא רום. רום זה למעלה, זה בא מהשורש רם, שזה למעלה, יש יד רמה
שזה היד העליון כשהוא יורד למטה, שזה היד הזה שעושה כל מיני פלאות, פלאים, פלאות, ורום זה ממש הטופ שיש בשמיים. זה כמו שמש בזמן שהוא בשעה 12, הוא נמצא ברום מעלה. אז הרום הזה, זה של החוכמה. זה המקום הכי גבוה שאפשר לעלות. Alors, un autre nom qui a donné à ce nétiv, à cette sphira de Chokhmah, c'est Omek. Omek, c'est-à-dire la profondeur des profondeurs. Hein. Mais Ma'amakim Karaticha Hashem. Alors, comme David Amelech avait dit, des profondeurs je t'ai invoqué éternel. Donc c'est ces profondeurs-là, c'est les profondeurs de la Chokhmah. Et elle est appelée aussi, non seulement la profondeur vers le bas, mais en plus vers le haut, puisqu'elle est appelée aussi Rom. Rom, c'est-à-dire l'état suprême, l'état le plus haut qui existe. Voilà. Ram, ça veut dire grand, haut, mais avec le vav en plus, qui met la ponctuation avec un vav en plus au milieu, avec le nikou de problème, ça veut dire, quand c'est Rom, ça veut dire que c'est très élevé, et c'est le point fait ou sommet, de la même manière que le soleil, par exemple, se trouve à son point Rom Ma'ala quand il est à son zénith. Voilà. Donc ça représente le point zénith qui se trouve dans la sagesse. Le point zénith de la connaissance, de l'illumination de l'individu se trouve dans la sagesse, et en particulier dans cette sphère de Chokhmah qui est la base de tous les autres bases de l'architecture des 32 voies. Voilà. Il est la voie qui dévoile toutes les autres voies, celles qui étaient avant et les 30 qui viennent après. Voilà. זאת אומרת שהנקודת רום הזה, למה החוכמה היא נקראת רום, כי זה המקום הכי טוב שאפשר להגיע בחוכמה, וכשמגיעים לחוכמה הזאת, כמו ששמש כשהוא ממש בצהריים במקום טופ של העולם, אז הוא זוהר את האור שם הכי טוב שהוא זוהר של כל משך היום, ואותו הזריחה הזאת של האור זה בא מהספירת החוכמה הזאת, כי היא מגלה כל הנתיבות, כולל הנתיב שלה וגם הנתיבות שלא הנתיב שלה, זאת אומרת אחד שקדם לה ו30 שהם הבאים, כמו העתיד של כל דבר או היהיה של כל דבר, כי 30 גמטריה יהיה, זאת אומרת האלף והיהיה, האלף שקודם לה והוא הנתיב ב' השני ו30 נתיבות אחריו, זאת היא החוכמה, זו הנתיב שמגלה את כל הדבר הזה. voilà. היום אני חושב שמספיק. זה שיעור שני. Voilà. Deuxième cours, on continuera jusqu'à faire les 32, mais ils ne seront pas tous, comment dire, mis sur YouTube ou voilà, enfin on verra. Allez, kol touv à tous et bientôt.